היי. טוב, תודה. אני ממשיך למיילה. עובר ממש מהר, אתה יודע. כן, באמת. בשביל זה חיכינו. הנה. הולי שיט, אתה הפחדת אותי כל כך. מה זה, מה יש פה? היינו פה. היינו כמה סגרתם בוא את זה? נמשיך, כן, זה ה... שחר פה? או פאק, הגולד עליי, עוד לא זה, אני חוזר להכין את הגולד. אין פה לאן להמשיך, אין כבר. תקשיב, תחצוב, פשוט את הקירות. יש פה לבה. טוב, חסר לנו איירון, קצת, ודיימונד, 3 דיימונד, ואנחנו בספר. עכשיו בוקר אמור להיות, נראה לי. לא, לא. נראה לי שכבר לילה. או הנה, פה מראה של היינו נראה לי. עוד אני איירון. חוצב, אתה חוצב? מלכי. לא, אני שם טורצ'ים. שם את הטורצ'ים, שמעתי פה את החציבות. זה כל כך מבלבל הפאקינג לנדמרקס האלה פה. עוד איירון. איירון אנחנו ממש עוד שנייה מסיימים, חייבים דיימונד. זהו, אנחנו בסדר גמור מהאיירון. יש לנו 29. לקחתם אובסידיאן? אנחנו לא יכולים עדיין. צריכים פיקקס. יש לנו רק 2 דיימונד. אפשר לחצוב עם כזה של איירון. שזה לוקח הרבה זמן. רוצים להכין לא, סופר אפל? אפשר, זה לוקח פשוט זמן. רוצים להכין סופר אפל? ליאור לב וחצי. תמיר אכל גולדן אפל, זאת אומרת זה שניהם. לא, אתה דפוק, מאיפה נביא 8 בלוקים עכשיו? איך זה רק רון אחד להשתמש בדיוק בזה. פאקינג... איך הוא... מה, רון? מה איתו? וואו, מפסים. הם ממש כאילו... לא... אנחנו הולכים אליהם, אנחנו פותחים אותם, אחי. אפשר ללכת לחפש אותם, את האמת, אנחנו בנתים חזקים עכשיו. כרגע? זה שאין לך חיים. אתה יכול לאכול גולדן אפל בעצם, יש לך אני מספיק. כן. יש לנו אפילו עוד אחד לאלון. אני לא לא, צריך. אבל הגולדן אפל... ואז אנחנו נקבל גם הדס, ואנחנו נוכל להשתמש בהם. זה לא עובד ככה. זה עובד ככה. זה רק ב-iPixel. מה, לא עשיתם הדס? לא נראה לי שזה ב-UC בוקס. מה, אתם רציניים? לא עשיתם הדס? זה לא אמור להיות ב-UC רגיל. זה הוסיפו את זה אחרי זה. לוקח עצמים של אקספי. כמעט פול דמג'. היי, עין. מה קורה? טוב, אנחנו חייבים דיימונד. חייבים, לדעתי בואו נתקדם מהכאב הזאתי. למה אנחנו לא מוצאים משהו. 15 איירון. אולי תסיים את הסטריפ מיין שלך? את הסטריפ מיין, את הסטיירס כאלה. סיימתי כבר, הגעתי איזה וואי 16. אוקיי, יש לי עוד איירון לא הגעתי. שים פה קול. עם הלב, הבהלת אותי. דפוק קצת. אתה כל שני נבהל, שים פה קול. וכאן מגביר את הכיסא. וואי! וויהו! עליתי מה למעלה. איתכם? לי יש קקי. היי, מותק. טוב. טוב, מצאתי לכיס. תמיד תזכרו, סידור של האינבנטורי זה קי. אופס. מה? מה? סידור של אינבנטורי זה קי. יענו מפתח, אתה מדבר. קי מפתח. אליכם. תביא לי דלי. קחו. תביאו אוכל, יא נקניקיות. דלי, יש לי רק דלי. 7. מישהו דפק פה את האוכל, אני לא צוחק. קח דלי. יש לי 16 זה. אתם וואי, תביא לו קצת. תביא לו חצי, לי 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. לא, זהו. לא רונים בדאטה. איזה דיאטה, איזה נעליים. אני חייב קשת. לא רק אתה. ככה, אנחנו צריכים להרוג ספיידרים, זה הכל. בואו נלך... צריך להרוג ספיידרים, אתה אומר את זה כאילו זה קל. אני לא יודע אם עכשיו בוקר. אני רוצים לעלות חושב למעלה בבוקר? שבוקר, אני חושב שבוקר. נלך לסוף... באנו. נלך להשיג ספר. אולי קצת... או! בום! מה? ג'י ג'י. ג'י ג'י. מורת הרג את דני? מורת הרג. רגע, דבר ראשון, מורת הרג, נקודה. גם אתם שמעתם בום כזה? כן, זה מורת לא מת ראשון, וגם... בוא'נה, אני... מורת... רבים. מורת ואורי קורי. בום, מורת מת אורי קורי. מה? ג'י ג'י. בום, מורת מת ממאור. וואו. מה? פאק, אחי. מורת, באיזה Very קבוצה nice, הוא? מורת. ורודים, של וואו. הסגולים. מה? מורת כאילו ברח הוא להם? מת בפרק השלישי! רגע, הוא מת בפרק השלישי! הוא אשכרה אמר הנה, את זה! מאור מת. ג'י מה? ג'י. מצאו אותם! זהו, דניאל וכולם הפסדו. רק מורת מת. וואו, מורת. I love you. רגע, אני שולח לדניאל הודעה. גיא. וואו, איזה סוס מורת, וואי, אחי, מורת זיין אותם ותראה, לגמרי. הם פול לבבות. מורת, דוד וסטום. וואי, אחי. וואו, אבל הם בטח מפוצצים. נראה לי יש להם דיימונד מלא.
נראה לי הם מצאו פק של 8 ועשו אינצ'נט למורת לדיימנד סורד או משהו. הם לא כאלה חכמים, הם הכינו או חרבות. שהם סתם הפתיעו אותם. יכול להיות מורת, אחי, הוא פשוט אנס את 2. you. והם לא ירדו כלום. וואו. בטח מה זה שמח. וואי, בטח הוא כזה צועק עכשיו. אפ פרי. בלי שיט. גוד ג'וב. איך אנחנו עפים מפה? חייבים לעלות למעלה לספר, אוכל, Good job. ואז למצוא מערכת חדשה I לדיימונד. love you. קח את האיירון. יאללה. שיהיה לך הכל, שיהיה לך. יאללה. אני לוקח את מתקפלים, הסטון. מתקפלים, מתקפלים, יאללה. עצים, קול, פלינט, בון אולי צריך, ויאללה. מה צריך פה עוד? כלום, לא כלום, נראה לי צריך קפני שם. טבל לקחתי, זה הכל. קח את הצ'סט עצמו. לא, אין טעם. קחו את הוול ואת הגרבל לקחתי. נתן לך מפה, גרבל חשוב. סטרקייס פה, סטרקייס פה. בדוק? כן, הנה, אני רואה אותו. מה? מה איפה? קורה? וואי, ג'י. תקדמו החוצה תלוי בשיפט אולי? בשיפט, כן. תלוי בשביל. שיפטים. תהיו מוכנים. אתה כל לך בתחת, אני לא רואה כלום. מה קורה? אתה מוציא אותו כזה, החוצה כזה. מה אתה לא בשיפט? תעלו כבר, תעלו עם החרבות כמו איזה טוב, פסיכות. יאללה. שיפט, מטומטם, שיפט. יאללה, רוץ. פסיכופתי, וואלה. אתה פה. אללה, פסיכודלים, פתח. פסיכודלים, יאללה. מה זה תבדוק פסיכודלים עם בוקר. בכלל? אם לא בוקר, אז אנחנו צריכים להמשיך עם המאנים. אנחנו צריכים לצאת מפה ולברוח לא, מהמחסום אנחנו צריכים הבא. זה, אנחנו צריכים רגע, מה ללכת. עם הבורדנץ? זה הנקודה, זהו, זה למה זהו, אנחנו זהו. צריכים לצאת. אני לא יודע אם הוא לבדוק מתקדם או לא. Good luck all of the team. דניאל די פירסט. נאמר רוצה בוא סוף נראה. עונת ראשון, בעצם אני מעטי ראשון. בוקר, צאו, בוקר. יאללה, רוצו. ספרים, הכל. אוקיי, אנחנו צריכים בניס. שוגר קיין ולדר אחד. תהרוג את הבנים, צריך רוצח. יש פה עוד. כושי. זהר אתה, מטורף. רגע. פיג. מה זה? אוכל. יש פה עוד בניז. וואי, זה לא כשר אבל, בטח שלא לפסח. בטח שלא לפסח. אוקיי, כמה יש לך רביט הייד? יש לי 3. אוקיי, יש לי 2. כמה צריך? צריך 4 ללדר אחד, עכשיו אנחנו צריכים שוגר קיין. ככה? כן. אחלה. תהיו בסדר. בשיפט, תהיו בשיפט. שום שיפט עכשיו, יש לנו מה מספיק שיפט? כוח. בחיים לא יראו אותנו בשיפט. אם לא נהיה בשיפט, בחיים לא יראו אותנו. וגם אם כן, אף אחד לא יעשה אינגייג' כרגע לטים של 3 ואנחנו בין החזקים במשחק. לא. השמש שוקעת עוד פעם. מה שמשוקעת? נו, הרגע יצאנו. רגע, מכאן באנו, הם מפגרים, מכאן באנו. לא, עזוב טוב, מפה זה. אז תקדמו לשם, בוא. לשם. לשם. לאיפה? כן, לשם? לא, בוא, לשם, אחריי, בוא, לשם, אחריי. לשם. רוצו. אוקיי, לא צריך אוכל בינתיים. יש לנו אוכל. יאללה, גו. אל תאכלו ברגע שהאנגר שלכם יורד, כי זה לא משפיע על החיים, תחכו עד זה שיהיה משפיע, כזה זה משפיע. 3 או 4. לא, רגע, זה משפיע, אני עובר זה כאילו פה שנייה. אתה פחות רעב בעתיד. אני יודע, סצ'ריישן, זה סצ'ריישן, אבל... סובה. וסיל, הנה, יש פה אוכל. יש פה כבר- שוגר קיין. יש לנו שם טייבל עם דיימונד. יש לנו אינצ'נט טייבל, אם רק נמצא עוד 4 שיקנס. דיימונדס. איזי. לא, 3. איך 3? שלוש, שתיים. נכון, טעות שלי. תהרוג את הצ'יקנס, הם נוצות לחצים. וואלה. תהרוג אותם. להרוג אותם. נראה לי ראיתי משהו, אני לא יודע אם זה מישהו. מישהו. יש פה איזה ביצה. מלחיץ זה? יש פה, בגודל. יש פה מהרה, בואו. איפה? פה, הנה, פה, מה זה? הכל. לא, זה סתם גרוע. סתם גרוע? אנחנו בערים, זה לא משהו. גו. אז אנחנו צריכים לעבור את ההר הזה. אנחנו הוא היה בעצם תקועים בערך מחשיך. בשום מקום. מכשיר, צריך לעקוף אותו. תתחילו לעלות עם בלוקים, מה אתם עושים? לא עליו, עוקפים אותו. הנה יש פה מערה. לא, סתם מים. צ'יקנס. אל תעשו סימנים שהיינו פה, כאילו, תעשו כמה שפחות. לא משנה. מה, יריחו? אוי, אלון היה פה מסריח את זה. לא, תגידו, וואי, מישהו היה פה. הייתי מריח אותו מכל מקום. נו, מישהו היה פה, שיבואו, אני לא מפחדים מהם. וואי, חבלת אותי, עומר. מה? ראיתי שם, כי לא חשבתי שעקפת אותי. לול. איפה הלכתם? הנה אתם, וואי. יש פה מלא צ'יקנס, כאילו. אז תהרגו הכל. וואי, אשר. 2 פדרס. יש לי כבר 16 פדוס. תראה את אלון הרוצח. יש פה בוא אש, נראה יש פה לך. למה. וואו, מה זה? אוקיי, אנחנו נכנסים לפה. לא, זה סתם. הולי שיט, אוקיי. מה? מה? בואו, סתכלו פה. איפה אתה? יש פה לבה. מערה טובה? נראה ככה. זה לא טוען לי. וואי, גם לי לא. לא, F3. חרא. לא, תתקדם פשוט. חרא. לא, זה יוצא, חרא, תצא, מכשיר כבר. מקסימום נרד עוד פעם מדרגות. אנחנו מבזבזים את כן, הזמן מכשיר, שלנו כן. פשוט. כן, וואי. די מעניין אבל, עד עכשיו, כאילו. מה זה המטוס הזה? לא היה יותר מדי.
אתם אחריי? תזרו מהגב, אתם יכולים ליפול. לא יודע. כי אנחנו אחריך. זה גם מביא אוכל, אז איפה? כן, אז אנחנו נוכל לבשל אחר כך. תלכו ב-F5, כאילו שיהיה מחשב. לכם יותר wide angle של מה שאתם עושים. אוקיי, עכשיו יורדים, צריך לרדת. הנה, פה, וואי, יש פה מישהו. איפה? לא צחק. יש פה אור. איפה? אתם רואים אותי? שיפט. יש פה אור. בוא נתקדם. אוקיי. זה לבה, פאק, וואי, נבלתי. אמא שלך. הייתי בטוח טוב, שזה חייבים לרדת. בואו נרד בסטארקייסים, עוד פעם. אוקיי, אני אעשה מהר. בואו נלך להר הזה שם. הוא נראה לי לא, מבטיח. למה הוא בהר? נראה לי מבטיח, לא יודע, הוא נראה לי מבטיח. רגע, חכו שנייה. אלון. אני בא. הייתי על ההר פשוט, טיפסתי, הייתי בשוונג. הופה, מה יש פה? תרד. טוב, תסגור. הופה, חברים. מערה? יש פה מערה. תסגור פה, אלון. שנייה, אני בא. יש פה מלא גרבל, אנחנו יכולים... מה זה לסגור פה פשוט? אחים תסגור את שלי, המערה, שלא ייכנסו כלום. אחים שלי, אתה רואה? הסתדרנו על מערה. מה? רון מת מרעב. ציצי. נשמע הוא התאבד. איזה רפל. זה אתה. What the fuck? איך? לא יודע. כנראה לא היה להם אוכל. עד כדי כך שהוא מת מרעב? יכול להיות. קריפר. אחי, אם אנחנו עולים על ליאור ועל תאמיר, זה איזי פשוט. מכה שניהם מתים. תראה את זה. אני לא יודע מה הבטן שלי תחזק עוד, אני עוד שם מתפוצץ. רוצה את הצ'יפס לי? לא, בקטע של... אני הולך הרבה במכנסיים. תחצב את זה ביד. וואי, אנחנו צריכים לרדת למטה. אני אומר לך שלא, אז אתה מתפקח. זה משהו שאחרים ימצאו, שלא יוצא אמיתי. קח שמאלה. יאללה, תתקלמו. אנחנו באקסטרים הילס, תיזהר. כן, להיזהר. בואו נחצוב על גרבל, רגע. אני אחרי להכין... תהיו בשיפט. שנייה. איפה יש... איך קוראים לזה? הם מחממים גולד נראה לי. יש לי תחושה כזאת. מלכי, איפה יש עץ? עליי. תביא לי קצת. לקחת את הצ'סט? לא לקחתי את הצ'סט. מה? לא יודע. אין טעם. איירון. יש איזה. מה אתה צריך? אני צריך סטיקס. איירון צריך, תיקח. לקחתי. חייבים עוד 3 דיימונד, כל כך קצת. כל כך קרובים, אבל עדיין כל כך רחוקים. באמת שכן. כמה אקספים יש לך? תכיני לי פיקקס מהאיירון. אני משיג לנו פלינט. יש לנו מלא נוצות. וואו, אבל צריך סטרינג, לפחות קצת, בשביל שמישהו אחד יבוא. שונא את המשחק הזה. קשה מדי החרא הזה, סתם. ממש רעב גם. לא מצוין. אין שם מהזומבי. זה כאילו מערה כנראה גבוהה, אבל בסדר. תבוא להביא לי פיקקס. אני? כן, ואז תביא אותי למערה. יש לאגים. וואו, באמת יש להם. שלאגים. אני מנסה לעשות... לקחת גרבל וזה פשוט לא עובד. וואי, שלג. בסדר, זה UFC, זה ברור שיהיה לאגים. לא אשמת האחסון או משהו. שקט. תביא לי את הפיקקס. איפה אתה? אני חוצב גרבל, איפה שם מלא גרבל. איפה שם מלא גרבל, כן, אני משיג פלינט, רגע. מאוד גטאות. אם בלטתי בטח שנפלתי. טוב, אנחנו... בין המובילים, כי יש לנו גם 2 גולדן אפל. דה פאק, נראה לי שראיתי שם. איפה? שיפט. איפה אתה? תביא את הפיקקס. איפה אתה? אני למעלה. מה זה למעלה? אני פה ליד בואו פלינט. נתקוף אותך. שמע גרבל, אתה? כן, זה אני. בוא תביא. איפה ראית שם? זה גליץ'. לא, זה היה גליץ'. תביא. צהוב בשיפט אבל. כן. שנייה. איזה, איירון? כן. תודה. שבור. חלון, בוא, מצאתי פה מהרה נראה לי.
אבל תראו פשוט אנחנו למטה, לא אמורים לראות אותנו. מלכי וגונה קילי, נראה לי ראו אותנו? אולי באמת השם? שנייה, אני עושה בדיקה. אוקיי, זוז. תראה למטה. תלך שם, תהיה שם זומביס, שמעתי. כאן אני רוצה לראות שמות. כי ראיתי אותו אפור, אז אני לא בטוח אין קבוצה אפורה. לא, כשהוא עושה שיפט זה אפור. לא, אבל אתה לא רואה את זה דרך קירות. אתה לא יכול ממש רחוק. ועוד דרך סטורן, אתה דפוק. כן. לא, הסטורן... תהיה בשיפט, אלון, תהיה בשיפט. בטקסטורה שלי הסטורן לבן, אז זה איזי. איזי UHC טקסטור. וזה חוקי, כי אני בעצם לא עובר על שום דבר. שקט, אני שומע זומבי. אוקיי. הוא למטה או למעלה? ובן זונה הבלת אותי. מה זה? למה הם עושים ספירה? וואי, הבן זונה גם אותי הבלת. הנה, הוא שמה. לפה. מה הם סופרים המפגרים האלה? הנה, מערה. איירון. אחלה איזי. תצא לשנייה ותבדוק את השטח. זומבי. אני בינתיים לוקח את ה... יש פה וואי, מצב אחי. אני ארוק את הזומבי. טוב. אתה דפוק! אני אומר אני הורג את הזומבי, וואי. נכנסת בכוונת. אני אומר לך אני הורג את אחד, הזומבי. עושים דברים אחד ולבד. כמה הורדת לו? אני עכשיו 5.5, יופי. קח גולדן אפל פשוט. תאכל אחד, תאכל אחד. תאכל אחד. טוב, נשאר לנו עוד גולדן אפל אחד וגולד ספייר, נכון? כמה? טוב, אז אני דאון 2.5. כמה גולד ספייר נשאר? 19. גולד? כמה מעלה דאון 19 גולד, כן. אז למה לא אספנו אפל אצלנו למעלה? חשבתי חסר לנו גולד. טוב, דיימונד ויוצאים מפה, כאילו. אוי, מערה, כאילו תפקתי. בואו, זה מערה יותר טובה, יש פה דיימונד נראה. איפה? זה מערה של יורדת למטה כזה, חודרת למטה, טוב. מה הוואי שלנו? אנחנו הנה, וואי פה, פה. 30. רגע, תיזהר, פה למטה יש מערה, פה מתחתנו. איך אתה יודע? כי חצבתי בטעות למטה. הנה, יש פה גם מערה שם. אני לא לוקח איירון? עוד ברזנות שרים, כן. זומבי. זהרו, די להיות אחד בתוך השני. לאט. לזוז אחד מהשני. קח את האיירון. איימרלד. אמירל זה טוב. אני אקח. אמרלד זה זבל. אין לו מה לעשות עם זה. אם אנחנו מוצאים וילג' לא לזה אנחנו צריכים. לא לזה אנחנו צריכים את הווילג' למשל. אוכל זה טוב. הולי שיט, הפט המסתיין הזה. אוקיי, אלון, די לחצוב, אומרים יש לך. פה פשוט מלא איירון, חכה. קח אחד זה גם. לזוז. זה נראה לי זומבי בצד ימין. הולי שיט, רבין, רגע. אני רואה שם דיימון? לא. כן. רגע. לא, זה לפיס. זה לפיס. לא, קפצו לשם, נו. זה גם גובה מתאים. תזהרו, השתמשו בווטרבקטס. רדסטון ולאבא. נראה אם אני רואה משהו. רגע, אנחנו נעשה סטרקייס, אנחנו פחדנים. אנחנו לא יכולים, זה וואי שלא עושה עכשיו. נו, זה טוב, נו. אסור לנו סטרקייס. זה רק מהאולי 30. אתה מפליץ חוקים, נשבע. לא, הנה דיימונד. אלון! דיימונד, איזי דיימונד. כל כך קצת מים. 4, אני צריך איירון פיקקס. יש לי. נשבר לך? נתתי לך את שלי. פייד. בעצם אני יכול ליצור. בום, שקלק, נוכל להכין שוול אפילו. יש פה איזה רבין בן זונה. איפה הדיימונד? כאן. יש פה מלא רדסטון. איזי דיימונד, איזי אינצ'נטייבל. אני מכין דיימונד פיקקס. זריז, וקח את האובסידיאן. יש לנו פה אובסידיאן אפילו. איזה איזי. רוצה עוד? קח. מה אתה ג'י? ערוד ג'י. פשוט פספסתי מהווטר. עוד אמרד. אלון, בוא קח פה מלא איירון, כאילו. איירון. אוקיי. ועוד גולד. עוד הרבה גולד. הולי שיט. תרים את הגולד. פאק, לא, סקלטון. איפה? פאק. איפה? שם, פאק, שם. אני לא יכול לחסום עכשיו את הזה. הנה, שם, הנה הוא. הוא בא, אוקיי. גולד, אני חוצב את הגולד. אוי, שיט. אלון, הוא עליי. טוב. אתם מסתדרים איתו? אני עם 3.5 לבות דאון. כמה היה לך? חצי אלף? משהו כזה. כאילו, לא... בסדר, אנחנו רק צריכים להשיג זה ויש לנו בשבילך. אלון, יש שם מלא איירון וגולד. איך לשם? איפה זה שם? איפה שאתה, כן, שם. שמרו עליי. יש פה איירון ואמרלד. תשמרו עליי, אני צריך זה. שנייה. או פאק, אין לי מקום באינבנטורי, שיט.
שים מים, אחי. אני יודע, שנייה. לא פה, לא משנה. יש פה מלא איירון. תמשיך למעלה וקח את הגולד גם. איפה הגולד? לקחתי כבר גולד. לקחתי אותו. אתה לא גולד? יאללה, רגע, אפיסוד שנגמר. 3, ביי ביי, אין יותר. יש פה עוד, תחת. לא ראית. יש פה עוד טוב, 5.